ועכשיו אנחנו עוברים לעוד ענייני פינוק, למי ששואל את עצמו מה חדש בעולם העיסויים. אז אנחנו נגיד שלום לדודי רוטנר, מעשה רפואי בכיר, שהביא איתו לשולחן דברים שמעולם לא ראיתי שמשתמשים בהם במסאז'. שלום וברכה, שלום וברכה. כן, אנחנו... מה זה הדברים שאני רואה? אני באמת עשיתי הרבה מסאז'ים בחיים שלי, אבל בזה עוד לא נתקלתי. זה אמצעים ואביזרים שבאו אלינו מהמזרח הרחוק, אבל אני רוצה ברשותך לבוא ולומר לכולם שלא צריך עוד לצאת היום לספה וללכת להתפנק בספה, אפשר להביא את הספה הביתה. כלומר? כלומר, אתה מרים טלפון לחברה ואתה מזמין מעשה או מעשה, ויותר נכון המטפל, או מגיע אליך הביתה אחרי שבחרת את הטיפול שאתה רוצה, על המגוון הקטן שאתה רואה כאן, אבל יש עוד מגוון שתקף ניגע בו, והנה הספה בתוך הבית. אנחנו יוצרים אווירה כמו בספה, אווירה של ריחות, אווירה של קטורות, אווירה של ריחות נעימים. מה, אתה בא משתלט לבן אדם על הבית? משתלט לבן אדם על הבית. מדליק לו עניינים. נכון, את האביזרים האלו, את המקלות במבוק החמים שניגע בהם תקף, את התאי הרבל מסאז'. זה נראה מלחיץ, אני חייב להגיד. אז לא, אז אני לא רוצה שתלחץ את הריח. בבקשה, אתם גם מוזמנים לריח. כן. יש פה שקיות צמחים ארומטיות, שהשקיות הצמחים הארומטיות, כן, מיועדות להפגת מתחים, להפגת לכאבי שרירים, לטיפולי פנים. אנחנו תוך כדי הטיפול, בטיפול עם תאי הרבל מסאז', אנחנו פשוט עושים טיפול פנים, ממש לפנים, עם שקיות הצמחים שהן מיועדות לפנים. והיום אני חושב שטוב לדעת שכחברה שנותנת שירותי מעשים עד הבית, אנחנו מגיעים והלקוח מתקשר או הלקוחה ומבקש את הטיפול. אתה יודע מה? בוא פשוט נעשה את זה. בוא, יש לנו פה איש שקיבל את התפקיד הכי טוב הבוקר, והוא מחכה לך במיטת העיסויים, מיטת הטיפולים, ובוא פשוט תדגים. מצוין. זה הסבר בבקשה. אתה קיבלת באמת את הג'וב הטוב ביותר. תסביר לנו מה אתה עושה. קודם כל, בחברה שלנו, אנחנו נותנים את כלל הטיפולים. משוודי, בשוודי הוא טיפול שמתחיל מאזור הגב, שוודים עם אנשים שהולכים... את העיסויים הקונבנציונליים, כולם מכירים. ולאחר מכן יש לנו את העיסויים הטיפוליים, המרפאים, כי אנחנו בראש ובראשונה לפני שאנחנו מעשים, אנחנו מטפלים. אני יכול להבחן את המטופל, ולפי זה, אם יש לו בעיית גב, בעיית כאב בגב, אני לא אקח ויטפל בו בצורה של טיפול שוודי, כי שוודי זה לא נכון. אני אקח את המוקסה, זה עשב מרפא סיני, אני אחמם אותו, אני אבעיר אותו, אני אשים אותו לאורך הכאב, לצד הכאב, וברגע שהמטופל צועק לי כואב, אני מזיז אותו, מזיז ופותח לו את הבעיה. או עם הגוושה, שזה מקל, שאני מגרד איתו את הרעלנים, את הטוקסינים, כמו הכוסות רוח שאנחנו מכירים, ואנחנו פשוט מקלים על המטופל. והטיפול החדשני, את השקיות צמחים אנחנו לוקחים ומחממים אותם בסיר אידוי, על מסננת. שקיות צמחים שמורכבות, שוב פעם, מכל מיני צמחים, אנחנו מתחילים... שיש להם אגב ריח נפלא. נכון, אנחנו מתחילים מאזור הגב, על כל הגוף, כשהמטרה היא שהם חמים, מעודים, והחום והאידוי נותן לנו טיפול נפלא, אנרגטי, שמשחרר את השרירים ומקל על המטופל בצורה בלתי רגילה. אתה יודע פה עם כל אווירת השנטי שלך וזה, אתה לא תמיד היית מטפל, זאת אומרת, אתה היית איש צבא. לא הייתי מטפל, אני גמלאי של צה"ל, עשיתי תפנית, אפשר לעשות תפנית, אני בא בכלל, אני במקצועי גם שף, מקצועי הקודם, אני הנדסאי אקולוגיה, ובחרתי ולהיות מטפל. מי שלוקח אותך מקבל את כל החבילה, אני מבין. נכון, אני לפעמים עושה, לא מזמן עשיתי קנו אצלי שווארמה. טיפול בסושי. לא, קיבלו זוג שהתחתן, קיבל אצלי ארוחה איטלקית, ולפני ארוחה איטלקית הוא נכנס לקבל טיפול על כל המגוון. הדבר השני החשוב לראות זה מקלות במבוק חמים, שגם הם הגיעו מאזור המזרח. מקלות במבוק חמים, אנחנו עובדים איתם בשיטת סיני רקמות עמוק. הם חמים, ואנחנו עובדים איתם בשיטת הלישה, יורדים חזק לאזור המטופל, לוקחים את התאומים
בצורה כזאת, ועובדים בצורה חזקה על התאומים כדי לשחרר את השרירים, נכנסים לאזור אני חייב לומר לך שאם לא היינו באמצע שידור הייתי מבקש להתחלף פה. וכמובן אנחנו עובדים על הקרקפת ועל הפנים, שזה חשוב, ונותנים לו למטופל הרגשה מעולה. דודי, אתה יכול להמשיך לפנק לנו פה את האיש, אבל אנחנו חייבים להמשיך, שיהיה לך המון בהצלחה. לא מוזמן.